ואתה שואל, אתה אומר, למה אתה לא שואל שאלות? כי אתה אומר, בסוף בכל מקרה תמיד יהיה לי אולי. נכון? אתה אומר, בכל מקרה אי אפשר להגיע לוודאות. אז מה אתה משאול? זה כמו שאמר אותו אחד, לא יראה לי אדם וחי. אבל בכל מקרה אי אפשר שמצמצום אני אגיע לאינסוף. אין אפשר, בכל מקרה לעולם לא יהיה לי שלמות, בכל מקרה. זה נקרא ייאוש ושקר. עכשיו, למה זה שקר? זה שזה ייאוש זה ברור. הוא אומר, בכל דבר, כל שאני אביא, אני אגיד אולי לא, אולי לא. אז הוא אומר, למה לשאול? אבל בכל מקרה כל דבר יהיה אולי לא. עכשיו, זה ייאוש, זה ברור למה, אבל זה גם שקר. למה זה שקר? כי אם הוא באמת היה בטוח שכל דבר שהוא ישאל ויגיד אולי לא, אז הוא גם לא היה סובל. למה בן אדם סובל? למה בן אדם סובל? נגיד שהם מרביצים לו, אז הוא סובל. למה הוא סובל? כי הוא אומר, זה שמרביצים לי זה רע. אבל אם היית משוכנע ב-100% ששום דבר לא בטוח, אז אין טוב ורע. אדרבה, אם היית בטוח עד הסוף של כל דבר יש אולי, אז לא היית סובל יותר. אבל אתה, אבל כדי להתחמק, כי בן אדם ביום יום חי בוודאות, הוא לא חי בחוויה של כל דבר יש אולי. ולכן הוא גם סובל. אז אומר לו, תבדוק, תראה שזה אחד. עכשיו, למה אתה רואה שזה אחד? גם בגלל שלכל דבר יש אולי, גם בגלל זה זה אחד. זה אחד מההיבטים. אחד מהסיבות שבסוף הכל אחד, זה בגלל שלכל דבר יש אולי. אבל מה שהוא עושה, הוא אומר, אז מה אני כוח לבדוק? בוא רק, כי כל דבר יהיה לי אולי. אבל אם הוא באמת היה בחוויה שעל כל דבר יש אולי, כאילו, תהיה אמיתי עם עצמך, אתה באמת חושב שלכל דבר יש בסוף אולי, או שאתה חושב שיש דברים שהם בטוחים? ברור שיש דברים שאתה חושב שהם בטוחים, כי אם באמת היית בחוויה ששום דבר לא יכול להיות בטוח, אז גם לא היית סובל בכלל. עכשיו, אבל עובדה שאתה כן סובל. למה אתה כן סובל? כי אתה אומר, תראה, יש דברים שהם, אין מצב שאני אברר שזה, שאני אגלה שזה לא. אתה לא באמת משוכנע ב-100% שעד הסוף לשום דבר תמיד יהיה לך ספק. אתה אומר, לא. כאילו, כדי להתחמק, אתה אומר, עזוב, אבל תמיד יהיה לי שאלה. אבל בתוך אחת, אתה אומר, כן, אבל יש דברים שאין מצב שאני אגלה שזה טעות. זה נקרא לשקר. זה היה, לפעמים, כאילו, אולי, אני לא יודע שאני שקר. אז הנה, גיליתי לך. זהו, תודה. להיות אותנטי. איך אני רואה את זה עם עצמי? לפעמים אני חושב שבאותו רגע שאמרתי, כאילו חשבתי שזה האמת. התשובה היא פשוטה. אתה שואל שאלה, איך אתה יכול לגלות שאתה משקר? תשובה, על ידי שתמיד תשאל את עצמך, האם אני משקר, כן או לא. אם תשאל את עצמך האם אני משקר כן או לא, זה יגלה לך מתי אתה משקר או מתי לא. הבנו? רגע, אז אם אני מגיע לתשובה, לא יודעת, זה תשובה טובה? מושלמת. יש פרק שלם בספר שמדבר שצריך גם לא לדעת. כן. זאת האמת, נכון? שאת לא יודעת, את שערי בלא יודעת.